טוב, כפי שכבר ידעתם מהפרסומים, אלעל השיקה היום שידורים לייב, סליחה, וי-פיי במטוסים שלה, ככה זה שידור חי, ולמעשה מה שאני עושה, כפי שכבר הבנתם, אני בלייב מהמטוס. זה עדיין לא בכל המטוסים, זה משהו כמו 15 מטוסים מתוך הצי המלא שלה, 30, כמעט חצי, שזה מכובד ויפה. הווי-פיי במטוסים זה לא משהו חדש, כרגע זה חדש שנכנס לאלעל, וכמובן שאנחנו מברכים, ולקחו אותנו לטיסת ניסיון בשביל להתרשם. אז מה שכרגע אני עושה למעשה, זה הלייב הראשון של הג'ירפה, מתוך טיסת אלעל, טיסת אלעל לפריז. מתפקד לחלוטין רגיל, עשינו בדיקת מהירות עם ספיד טסט, ההורדה היא סדר גודל של 14 מגה, וההעלאה חצי מגה, פחות קריטי עלה, הורדה, אבל הכל עובד, שום דבר לא חסום, עובדה, אתם רואים, אני עושה לייב. מעבר לזה, אנשים רואים פה נטפליקס, רואים שידורים חיים של הספורט, כמובן מונדיאל מאוד חשוב. אגב, אנקדוטה קטנה, כאן התאגיד לא חסמו את הצפייה מבחוץ, מחוץ לארץ, אז למעשה ניתן לצפות בשידורי ספורט מהמטוס, זה לא נחסם. שלאוהבי הכדורגל, כן דניאל, אלעל לא טסה, זה בסדר. לא רק שטסה, גם הטיסה הזאת עם המטוסי דרימליינר החדשים, שבכלל הם טענו. אז הם לא חסמו שום דבר, הכל עובד. גם הרשתות החברתיות למיניהם, גם הסנאפצ'אפ, פשוט ההתחברות מאוד קלה. כמו שאתם מכירים, התחברות לווי-פיי בבית, איפה שלא תהיו, רק יש ווי-פיי במטוס. הם אלעל משיקים את זה בשלוש חבילות שונות, לפי דרישה ולפי מחירים. פרסמנו את כל שלושת החבילות בכתבה שפרסמנו, אתם מוזמנים לעבור לראות שם, אבל זה מתחיל מחבילה בסיסית עד חבילת ביזנס שנותנת את הכל, וקצבים וצפייה בווידאו וכל מה שאתם רוצים. לחזור בשלום זה תלוי, כן, תודה, לחזור בשלום זה תלוי תלוי הרבה באלעל, ואנחנו מאמינים שנחזור. אז לכל מי שיצטרף עכשיו, אני רואה שאנשים מצטרפים. אני נמצא בטיסה של אלעל לפריז, במטוס הדרימליינר החדש, ומנצל את הווי-פיי. אלעל הכניסה ווי-פיי למטוסים, ואני פשוט מאוד התחברתי לווי-פיי בתהליך מאוד פשוט. קיבלתי קוד, ויש ווי-פיי כמו שאתם מכירים. אז מקודם נכנסתי לשידורים, צפיתי בטלוויזיה, צפיתי בנטפליקס, נכנסתי ליוטיוב, ראיתי סרטונים, זורם חלק, זורם ללא תקיעות. אמרתי את זה כבר, אבל אני רואה ששואלים אותי, קשה לי לראות בלי משקפיים שמות, אבל מהירות הגלישה היא סדר גודל של הורדה של 15 מגבייט, שזה מאוד נחמד. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אם לא נסתכל רגע על מהירות ומספרים, מה שמעניין בעיקר זה מיילים ורשתות חברתיות, וזה עובד, עובד חלק, ומה שעוד יותר מעניין זה צפייה בווידאו, שצפייה בווידאו גם בשורה התחתונה עובדת חלק וללא תקיעות. נכנסנו לדוגמה לשידור חי של התאגיד של כאן, בשביל לראות את המונדיאל, וזה זורם בצורה חלקה, אין בעיה, וזה למעשה מה שמעניין. החברה שיישמה את הווי-פיי במטוסים, הטמיעה אותו, זו חברה ויאסאט, שהיא מתעסקת בתחום הזה, ולמעשה זה עובד דרך חיבור לוויינים. זה אומר שהתקשורת נעשית דרך הלוויינים. לשאלתי ששאלתי לכמה אנשים זה יכול להספיק, כי בכל זאת מטוס, יש פה סדר גודל של 300-400 איש במטוס, לדעתי. סליחה, כמה נוסעים יש במטוס? מטוס מכיל 32 בביזנס, 28 בפרמיום, מכיל 210. סדר גודל של 300 איש. סדר גודל של 300 איש. אז כמו שאמרתי, סדר גודל של 300 איש במטוס הזה, מחולק למחלקות.
ואמרתי, אם כולם יתחברו לווי-פיי במכה, זה יעבוד, זה לא יעבוד? הם טוענים שזה מיועד לזה ועובד. האלומות של הקליטה, שהדרך הלוויינים עובדים, מיועדים לאלפי איש, אז כך שאין בעיה מה זה 300 איש. זה עובד בכל המטוס, לא רק במחלקות היוקרה, זה עובד בכל המטוס. מי שרוצה פשוט מאוד קונה שובר לפי החבילות. בסיסי הוא בחינם כרגע, אבל יש גם עוד שתי חבילות שונות בתשלום, ואז פשוט מקבל קוד ומתחבר למערכות. חיבור וי-פיי רגיל, אמרתי את זה כבר, בכל המטוס, זה לא רק במחלקות היוקרה, אנחנו יושבים במחלקת הביזנס, אבל זה בכל המטוס, אנחנו יודעים שכל המטוס יתחבר. עכשיו, הם מפעילים את הווי-פיי חצי שעה אחרי שהמטוס ממריא. ואנחנו פה, כל העיתונאים, ישבנו וחיכינו ופשוט ספרו לנו עוד 7 דקות, 5 דקות, התחברנו, אז נכון, בהתחלה, כולם התחברו, כולם רצו וכולם עשו את הבדיקות. אז בהתחלה זה טיפה צלה, ולדוגמה, הלייב לא יכלתי לבצע, כי הוא אומר לי שהיה לי חיבור נמוך, low connection, אבל עברו כמה דקות וזה כנראה טיפה התייצב, טיפה נרגע, והנה אני כבר עושה לייב כמה דקות טובות מתוך מטוס של אלעל. אם יש לכם שאלות, דרך אגב, כל עוד אני לייב, אין בעיה לשאול, אני כאן. התחושה טיפה מוזרה, כי בכל זאת תמיד רגילים שעולים למטוס ואז מתנתקים, יש לכם 3 עד שיהיו כמה של שק, אז זהו, התחושה מאוד משונה, כי אתם רגילים בדרך כלל שעולים למטוס אז מתנתקים ומחכים עד שנוחתים בשביל להתחבר חזרה למציאות ולכל מה שצריך, אבל פתאום אתם מחוברים. לא יודעים כמה אני אוהב את זה בשורה התחתונה, כי טיסה תמיד הייתה רגע של שקט ואין בעיה, ואפשר לעבוד אופליין ואחר כך להתחבר ולהעלות כל מה שצריך. עכשיו פתאום אתם מחוברים. זה נכון, זה יעביר לכם את הטיסה בסבבה, כי תוכלו לגלוש באינטרנט, תוכלו לדבר בוואטסאפ, תוכלו לצפות סרטים, מה שאתם רוצים, ולא מה שהמערכת מדיה של, לדוגמה, אלעל מציע לכם. עוד לא בדקתי איך זה הולך להיות מבחינת שיחת וידאו או שיחה בוואטסאפ. אני אסיים את הלייב, אני אעשה את הניסיונות, אבל מוזר, כי פתאום אתם מחוברים כל הזמן. לטוב ולרע. אלעל, לפי מה שסיפרה, הכניס את זה כרגע מתוך 30 המטוסים ל-15 מתוכם, מתוך ה-30. לא רק לדרימליינר, כמובן שהמטרה הראשונה בדרימליינר, שזה המטוסים הכי מתקדמים והכי חדשים שיש, אבל הם הכניסו גם מעבר, לא רק לדרימליינר. נועם, אתה צודק, זה נכון. אני הדבר הראשון שתהיתי עם עצמי, זה הנושא של אוקיי, יש לנו וי-פיי במטוסים, אז אוקיי. אז עכשיו ההוא לידי יישב בדיוק כמו, סליחה, ברכבת ישראל, ויתחיל לחפור, וידבר עם המשפחה, ויעשה שידורי וידאו, ויעשה שיחות וידאו. זאת אומרת, כל השקט שאיפשהו עד היום היה לך, יש סיכויים שהולך להיערס. אני מקווה שיוציאו איזה קודי התנהגות, או איזה חוקים, שיעשו סדר בעניין. אני מאוד מקווה שזה לא יהיה כמו ברכבת ישראל, ששם אין דבר כזה. יכול להיות שיעשו מחלקות שקטות, כמו שיש קרון שקט ברכבת. אני עוד לא יודע, את האמת, אני לא יודע מה קורה בטיסות אחרות, בחברות תעופה אחרות, כי קיימות חברות תעופה אחרות, ואין עם זה, זאת אומרת, זה לא משהו חדש הווי-פיי, זה כבר קיים, אבל מעניין לראות איך אלעל תיישם את זה ואיך אלעל תיקח את זה. זה נראה מוזר, כי אני מדבר ועושה לייב בפייסבוק ומסתכלים עליי בצורה מאוד מאוד מוזרה. המחירים של החבילות, לצערי הרב, אני לא זוכר אותם עד הסוף, אבל תחכה שנייה אחת, נועם, וכל מי שזה עניין אותו, אני שנייה יגיד לך. הנה, בבקשה.
הם עשו שלוש חבילות, כמו שאמרתי. אז יש את החבילה בייסיק, שהיא חבילה בסיסית, שכרגע היא חינם, והיא נותנת לעשות מטאבלטים מסמארטפונים. נועם, אי אפשר לזרוק את הטלפון מהחלון. זה קצת בעייתי, אבל... חבילת בייסיק שכרגע, דגש על כרגע, היא חבילה חינמית ומיועדת לטאבלטים ולסמארטפונים. אלי, תודה. רגע. הנה, אלי בלייב כתב, רגע, אתה כאילו, אתה צופה בי. זה מדהים. אלי צופה בי בווי-פיי שלו על השידור שלי. זה נחמד. הקיצר, חבילת בייסיק שכרגע חינמית שניתן לעשות, ויש בה הכל. אחר כך יש חבילה של, שנקראת סושיאל, שהיא תעלה $9.99, זה $10, שזה נותן להשתמש גם בטאבלטים וסמארטפונים. פה אפשר לצפות בווידאו, בבייסיק אי אפשר לצפות בווידאוים. החבילת סושיאל נותנת לנו לצפות וידאוים, אבל רק עד 3 דקות, זאת אומרת אי אפשר לשבת ולצפות בסרט. בבקשה נועם. וחבילת ביזנס שהיא עולה $20, $19.99 לכל הטיסה, זה לא לשעה או משהו כזה, כל החבילות זה לכל הטיסה, שהיא נותנת כבר אפשרות להכל, כולל צפייה בווידאו ללא הגבלה, ואפילו לעבוד עם VPN. כאן גם אפשר לעבוד עם לפטופים, וזה נותן למעשה, זה הביזנס, אנשי עסקים יכולים להשתמש עם זה. כל החבילות שעולות כסף, אפשר, הסושיאל, $10 שאמרתי, אפשר ב-30 נקודות של הנוסע המתמיד, או 20 נקודות למי שיש פלייקארד, הכרטיס שלהם, וחבילת הביזנס, זאת שעולה $20, נותנת או ב-60 נקודות של נוסע המתמיד של אלעל, או 40 נקודות למי שיש את הפלייקארד. אז אלו החבילות. אם אני אדייק, ואני אקריא מהברושור, כי בכל זאת, החבילת בייסיק נותנת לכם בחינם כרגע בטאבלט וסמארטפון עבודה, אפשרות לעבוד עם מסרים מיידיים כמו מסנג'ר או וואטסאפ, גישה לדואר אלקטרוני, גלישה לאתר אלעל ולאתרים נוספים כמפורט בפורטל. זאת אומרת, כנראה יש איזו הגבלה מסוימת לאתרים. אני לא רואה פה את הפירוט, צריך להיכנס לפורטל ולראות. חבילת הסושיאל שעולה $9.99 לכל הטיסה, נותן עוד פעם מסרים מיידיים, וואטסאפ, מסנג'ר, גישה לדואר אלקטרוני, גלישה חופשית באתרים, אפליקציות וצפייה בסרטונים קצרים עד 3 דקות. זה חבילת הסושיאל שמיועדת לטאבלט וסמארטפונים. וחבילת הביזנס נותנת טאבלט, סמארטפונים ולפטופים, שנותן מסרים מיידיים כמו חבילות אחרות, וואטסאפ, מסנג'ר, גישה לדואר אלקטרוני, גלישה חופשית באתרים ואפליקציות, וצפייה בסרטים, האזנה למוזיקה וחיבור ל-VPN, סרטים ללא הגבלה. שלום לגד, צופה יקר, וזאת חבילת הביזנס. לא פרטו לנו למה לוקח חצי שעה מרגע אמרה, וזה פריט מעניין ואני אנסה לברר ולדווח. יכול להיות פשוט לא צריך להגיע לגובה שיעות, ומגובה שיעות הקליטה עובדת. שנייה רגע, התייבשתי. דרך אגב, זה גם חצי שעה לפני הנחיתה הם מנתקים את הווי-פיי, אז צריך לקחת את הזמנים. עובד בצורה קלה, אני אומר עוד פעם, פשוט התחברנו לווי-פיי. שלום לגד, צופנו היקר, אני שמח שאתה נרגש לראות את כל הקדמה הזאת. אני נרגש מזה שאתה נרגש לצפות ולראות את כל הקדמה הזאת בקרוב בטיסה הבאה שלך עם אל על.
אני אתן לכם טיפה, זה הגדולה, אני במטוס. טוב, הוא נותן לי פה הערה ש... הנה, חזרנו ל... אז בגלל שאני בלייב, אז אין שום בעיה, פשוט מאוד. נעשה לכם, נעשה לכם סיור במטוס. אז כאן יש לנו... פשוט, מטוס. אני מתלהב מזה שיש לו... שיש לי את ה... לעשות את האפשרות של הלייב. כן. בבקשה. לא בדקתי תפריט. בבקשה. וואי. מה זה? אני רוצה את ה... מה? ויש לך את הגבורי? את הבקר. הבקר. כן. סליחה, מה? 102 מחוברים כרגע, מה? 102? בטיסה? מתוך סדר גודל של 300 איש. לא, כרגע אין 320, רק בטיסה יש 220. 220 המטוס? ו-108 מחוברים? 102. 102. אז הנה, קיבלתי דיווח ש... יש 220 איש במטוס, וכרגע 102 איש מחוברים. כפי שראיתם, בחרתי בתפריט את ה... את המנה של הצהריים, כי גם צריך לאכול. אני אסכם את הלייב הזה, כי אני רוצה... מה שאני אמרתי לך זה... אוקיי, אז הנה מתקנים אותי, זה לא 220, זה 270. הדיילת צדקה והבחור מ... שעלתה, אבל בסדר, לא... לא קריטי. אבל עדיין, 102 איש מחוברים בו זמנית לווייפה ועובד חלק. אז זהו השידור הראשון של הג'ירפה ממטוס הדרימליינר של אלאל. זה כיף לעשות לייב, זה נותן את האפשרויות, זה יכול להעביר. אני לא יודע כמה זה כיף לאנשים שלצידי, כי זה די מפריע, אבל כאן זו טיסת ניסיון, אז אפשר להתפרע. מאוד מסקרן לעשות, לדעת מה יעשו מבחינת הכללי התנהגות, למה לי אישית ממש לא מתאים שלידי יישב מישהו ויחפור לחברה בטלפון או יצפה לו כמוסניות, אבל לא יודע, צריך לבדוק מבחינת ההתנהגות, כי מהניסיון הרע שלנו, שלום איציק, מהניסיון הרע שלנו מרכבת ישראל, גם קרון שקט הוא לא קרון שקט, וזה לפחות בטיסות היה טיפה שקט, עכשיו כנראה זה הדבר שהולך ונעלם, וזה בעיה. אני עוד אעשה ניסיונות לגבי שיחת סקייפ, שיחת וידאו בוואטסאפ וכו', ונראה איך זה עובד. אני אעלה על עוד לייב ועוד איזה סדר גודל של שעה, אני אעלה לייב נוסף, אני אשמח אם תצפו, תעקבו אחרי העמוד. בינתיים אני רון מאתר ג'ירפה, איפשהו באוויר מעל, לא יודע, בדרך לפריז, יהיה לייב נוסף, עוד סדר גודל של שעה, תמתינו, אני אחזור עם בדיקות, תודה שצפיתם.